אבל עכשיו פשוט פרסום של ממשלת רואנדה, שפרסמה הודעה רשמית בנוגע לטענות ממשלת ישראל, כי חתמה עמה על הסכם לגירוש מבקשי המקלט מסודן ואריתריאה לשטחה. בהודעה נכתב, אני מצטט, בהתייחס לשמועות שהתפרסמו לאחרונה בכלי התקשורת, ממשלת רואנדה מבקשת להודיע כי מעולם לא חתמה על שום הסכם סודי עם ישראל בנוגע ליישוב מחדש של מהגרים אפריקנים. רואנדה מוכנה לסייע בכל דרך, מוגבלת ככל שתהיה, על ידי קבלה של מי שרוצה להגיע אליה. אתם אמרתם שיש הסכם עם המדינה הזאת. אתה מאמין לראש הממשלה או להכחשה תחת לחץ של רואנדה? אני מציע לך להאמין לראש הממשלה. אני הייתי מודע כשראש הממשלה נסע לאפריקה באחד מן השלבים למטרה שהוא לקח על עצמו. הוא השיג את המטרה לא רק עם רואנדה אלא גם מדינה אחרת. צריך להבין, הדרך לסלק מסתננים לא חוקיים, זה לא פליטים, על ידי העברתם למדינה שלישית. אגב, כי הטענות הן שלא בדקתם עם 38,000 המסתננים סלש פליטים סלש מהגרי עבודה, הם באמת כאלה, לא הייתה בדיקה אמיתית. מעטים מהם בכלל הגישו בקשות להיות מוכרים כפליטים, מעטים מאוד הוכרו כפליטים. כאן מדובר על פלח שחצה את הגבול, שלא הייתה גדר, באופן בוטה. היה כאן תעשיית הברחה, אונס, סמים, הביאו לכאן את האנשים האלה. הם השתקעו כאן, יצרו כאן בעיה קשה מאוד. עכשיו אני שואל, בסופו של דבר, מי קודם, עניי עירנו, הזקנות והזקנים בדרום תל אביב, שאני הייתי שם, וראיתי שכדי לקנות, לקנות מצרכי יסוד פעם ביום או יומיים, באים מתוך הדירה הנעולה ומג"ב מלווה אותם לקנות. זו מציאות. יכול להיות שרואנדה חזרה בה מההסכם והפליטים או מה עושים עכשיו? קודם כל אני מציע לא להתרשם, גם תקראו את כל הנוסח, תשמעו. מכחישים שהם חתמו פורמלית בגלל הלחצים, יחד עם זאת הם כן מוכנים לנקוט בפעולות. באיטליה ולו, בזמן ברלוסקוני וקדאפי, היה כאן הסכם, איטליה שילמה לקדאפי כסף כדי שיקלוט, כדי שהמהגרים לא יבואו או יוצאו מתוך איטליה. הרבה מדינות באירופה עושות את זה. יוון, אני ישבתי עם המנהיג הסוציאליסטי של יוון, ציפרס, עם ראש הממשלה, בפגישה סגורה, והוא, שהוא באמת איש שמאל מובהק, ביקש לדעת מישראל איך מקימים גדר, איך עושים, כי הפליטים מציפים את יפן, את יוון, כן? זאת אומרת, אנחנו כאן, יש כאן בעיה, במקום לשבח את ראש הממשלה בעניין הזה, ואני לא... משבחים על ניסיון לפתור את הבעיה. שהוא בנה גדר... משבחים את הגדר ללא ספק, אבל אתה רואה את המחאה הזאת גם של ניצולי השואה, גם של טייסי אל על, שאומרים, אנחנו לא נטיס פליטים אל מותם. אמי שתחיה היא ניצולת שואה, אבי זיכרונו לברכה היה ניצול שואה, לא יספרו לי על ניצולי שואה, כן? קודם כל, ניצולי השואה, חשוב להם מאוד קיום המדינה, וחשוב להם מאוד שזה קרה אחרי כל מה שקרה וכל הסבל והדברים האחרים, ויחד עם זאת יש גם דעות פוליטיות. אני חושב שברור לחלוטין, צריך לשבח את ראש הממשלה והממשלה, שהיא כן באה למצוא פתרון לבעיה הזאת. פתרון, לא מגרשים אותם, וזה עבר אישור בג"ץ. היועצים המשפטיים, בכל ישיבת ממשלה וקבינט, שהנושא עולה, הכל תחת אישור שלהם, תחת פיקוח שלהם, לפי החוק הבינלאומי, אז מה הוויכוח? אז פתאום שרואים שכן אפשר לעשות את זה, ולכן זה אמין מאוד, באים ויוצאים נגד הדבר הזה. כלומר, זה יצא לפועל, זאת השורה התחתונה. ודאי שזה חייב לצאת לפועל, משום שלקח הרבה זמן, מתחו ביקורת על הממשלה, למה היא לא מממשת, הכל קרה לפי החוק, צריך להוציא אותם לאותם מקומות שהם יכולים, אין להם סכנת חיים, ולהשאיר את מדינת ישראל לתושבים שלה, ולמי שמקבל אישור כחוק להיות כאן. בוא נדבר קצת על פקקים. כן.